הרב אבידן פרידמן הוא לא דמות המתנחל הקלאסית שרגילים לראות בנוף הציונות הדתית. פרידמן, שמתגורר בהתנחלות אפרת, מגדיר את עצמו מצד אחד כמשיחי, ומצד שני מרגיש שהוא לא יכול לשתוק מול אלימות המתנחלים שהוא רואה סביבו. שלום, הרב פרידמן, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. שלום, רות. אז קודם כל ולפני הכל אני אתחיל מהמדביקה על החולצה שלך 327 ימים בשבי. כן. ואתה, אני, אני רואה לפי הדיסקית והמדבקה, שזה משהו שאתה הולך איתו יום-יום. הולך איתו יום-יום, קם איתו בבוקר, ו, וכל בוקר מתפלל שזה יהיה היום האחרון. הבת הקטנה שלי, בת החמש, היא עוזרת לי, מקפידה לעזור לי. לא תיארתי לעצמי שנגיע למספרים כאלה, היא לא אמורה להכיר בגיל חמש מספרים כאלה גבוהים. ו... ומאוד חשוב לי לתת לזה נוכחות uh, בסביבה שלי, לצערי, uh, למרות שאין באמת סיבה לכך, אני חושב. אין הרבה ששמים את זה ושהולכים עם זה. לי מאוד מאוד חשוב לתת את, ה... את הנוכחות הזאת, uh, שאנשים, קודם כל, בלי לתפוס עמדה, שלא ישכחו, שיחשבו על זה, שזה יאתגר אותנו. ואם מדברים על עמדות, אתה מדבר קצת על הסביבה שלך ואתה מרגיש שרוב האנשים שסביבך... לא שותפים לעמדה שבה אתה נמצא בנוגע לעסקת החטופים? אני חושב שזה נכון להגיד את זה. כן. סר לי, כואב לי, אני חושב שזה... אני מבין שיש מחלוקת. יש מחלוקת אמיתית, יש שיקולים ביטחוניים אמיתיים. אנשים לא חושבים את זה מתוך רואה. אני חושב שיש איזה... יש מרמה כבר, הייתי אומר את זה ככה, בשלב שאנחנו נמצאים, שהמחשבה, כי, כי מה, אנחנו בעצם היום מטרפדים עסקה על ציר פילדלפי, בתכלס זה, זה מה שקורה עכשיו. אז זה לא באמת מה יקרה ומה מה המחבלים שישוחררו, מה הם יעשו בעוד שנה או שנתיים, לא, לא, זה, זה על ציר פילדלפי, זה. ו, וזה לא באמת השאלה האם תהיה לזה השלכות או... זו שאלה, האם אנחנו מוכנים לעשות איזה פוז כדי להציל חיים עכשיו, או שאנחנו חייבים וחייבים פשוט להמשיך להילחם ולהילחם ולהילחם, וזה הדבר היחיד ש, שכבר אנחנו יודעים לעשות. כן, כשעל השולחן כמובן נמצאים חיים של אחים ואחיות שלנו שנמצאים שם ברצועת עזה, אתה יודע, בפתיח תיארתי את ה... את העובדה שאתה קצת בולט בנוף, וגם באמת מהדברים שאמרת עד כה זה ניכר שאולי יש לך עמדות שהן קצת פחות, מה שנקרא, דעות לא פופולריות במקומות שמהם אתה מגיע, והזכרתי גם את ההתנגדות שלך לאלימות מתנחלים שקורית בסביבת כולנו, גם בסביבתך. תתאר לנו את נקודת המבט שלך מול אותם אירועים של פרעות של יהודים בפלסטינים? שמה אני מאוד מקווה, ואני גם חושב שאני לא במיעוט, אני חושב ש... שרוב האנשים, בטח באפרת, מתנגדים לפרעות, להפרות חוק, לקיחת חוק בידיים. אמ�, הבעיה היא ש... אמ�, שתמיד דברים מורכבים, הסיפור מורכב, יש גרסת נרטיב מחשב, אני גר באפרת. עכשיו היה סיפור בשבוע הזה, שאני מאוד מאוד עדיין מנסה ל... לפענח את הנרטיבים ולהראות מה, מה, מה הבעיה. אז שם אני חושב שאנשים קודם כל צריכים להכיר, להכיר בעובדות, אבל גם כן להיות אמיצים מספיק, להגיד כן, יש בעיה אצלנו, אנחנו חייבים לפתור את זה, אסור לנו רק ל ל להפתיר בלא, הם התחילו וזה, יש, יש פה גבולות. כל הזמן קווים אדומים שעוד קו אדום ועוד קו אדום ועוד קו אדום נרמס ואנחנו חייבים לקחת אחריות ולהגיד שזה לא יכול להיות דבר שקורה אצלנו אנחנו לא מוכנים להצדיק בשום פנים ואופן לא מה שקרה בגבעת הראל ולא מה שקרה עם תושבות רהט שהגיעו בטעות זה לא יכול, והגינוי החד ממדי והברור והנוקב. שממי אתה מצפה אה, לגינוי כזה? מההנהגה הרבנית? מההנהגה הפוליטית? אולי בכלל מהקהילה, מהחברה עצמה? למי אתה מפנה את האצבע המאשימה בדברים שלך? אה, גם וגם וגם וגם. קודם כל זה היה אמור לי, ל, ל, לבוא מהנהגה פוליטית בצורה הכי, הכי חד משמעית שאפשר. ולפעמים זה כן, ולפעמים זה בחצי, ותמיד זה באיזה הצדקה, ולפעמים בכלל לא. כשאנחנו, הציבור, לא רואים שזה מגיע מהם, אז אנחנו חייבים גם להגיד את זה בעצמנו, וגם, וגם לדרוש את זה, וגם כן להבין שזה דבר ש... זה מסכן כל יכולת שלנו להצדיק... אני לא יכול, אני באמת, לא יכול להצדיק את זה שאני יושב באפרת, ואני חושב שאני יכול בכללי להצדיק את זה. אבל אם אנחנו מעלים עם עין מאנשים שלוקחים את החוק לידיים ו, ונכנסים לכפרים ומתפרעים נגד סתם חפים מפשע, אז ו, ואנחנו שותקים, אני לא, יכול, אני לא יכול להמשיך ולהצדיק את זה שאני כאילו יושב כאדם נורמטיבי, שומר חוק, במקום שלפי החוק הישראלי הוא מקובל, אם, אם אני נותן לזה לגלוש למקומות האלה, ו, ושותק. אז בואו נדבר רגע, הזכרת את הצדקה שאתה מחפש למגורים שלך באפרת. אז אתה אומר את זה, מצד אחד אתה בוחר לגור שם עם המשפחה שלך, ומהצד השני אתה גם מתבטא ומדבר נגד הכיבוש. תעשה לנו סדר בתמונה. לא הייתי אומר שאני מתבטא נגד הכיבוש. אני מתבטא נגד מה שאני רואה כדברים לא מוסריים. וכשכחלק מהשהות שלי, מההתיישבות שלנו שמה, זה מגיע למקומות שאי אפשר להצדיק אותם ברמה מוסרית, אז שמה בהחלט אני, אני מתנגד, אבל אני כן, אני חושב שאת ההתיישבות שמה בפרט, אני יכול להצדיק כמו שאני חושב שאפשר להצדיק את ההתיישבות פה בראשון לציון או בתל אביב או במקומות אחרים, גם כשזה מגיע, גם כשיש לזה... בוא נגיד שזה מכניס אותנו לדילמות מוסריות מאוד מאוד קשות כדי להגן על עצמנו ואלו דילמות שאנחנו פוגשים אותן מקום המדינה ולפני קום המדינה ועד היום כל, כל אדם, כל אדם ש, שעובר בשדה התעופה ורואה בדיוק ביטחוני כזה ובדיוק ביטחוני אחר אלו דילמות מוסריות אמיתיות שאנחנו חיים איתן וחייבים לחיות איתן ו... אבל יש גם כן גבול. יש גבול ש... שחייבים להגיד, זאת אומרת, הציניות שאומרת, לא, אין מוסר, או, או הכל לא מוסרי, אז, אז אין... אני לא מקבל את זה. יש גבולות של מוסר, וצריכים להיות ברורים ו... ולדבר אותם, ולא להעלים עין. ואתה מדבר על העלמת עין ועל גבולות ברורים, ואני רוצה ככה לקפוץ איתך לעומק הקורה הפוליטית, ולהגיד, כשאתה... רואה את הנציגים, מה שנקרא, על הנייר של הציונות הדתית היום במערכת הפוליטית, בין אם זה uh, סמוטריץ', בין אם זה בן גביר, איך אתה רואה את ההתנהלות שלהם גם סביב אירועים של אלימות מתנחלים, כמו שראינו, שבמקרה הטוב זה איזשהו גינוי, ובמקרה הרע זו שתיקה שהיא על גבול הגיבוי? אני אצטט בן אדם שאני לא מסכים איתו על הרבה דברים, אבל על זה אני כן מסכים. עמית סגל אמר על לימור סון הר מלך שהיא תומכת טרור. אני חושב שזו אמירה נכונה שעוצמה יהודית היא מפלגה שתומכת בטרור יהודי. והציונות הדתית היא גם כן. אה, אולי בחצי קריצה כזאת, אולי בחצי גינוי כזה שבצלאל סמוטריץ' בכל זאת כן, כן הוציא אחרי מה, ש, מה שקרה עם, ה, עם האזרחיות הישראליות שהותקפו, אבל, אבל בכל זאת, מה, מה קרה עם הסיפור הזה? כאילו, אז, אז יש איזה גינוי בטוויטר וממשיכים עם, עם הדבר הזה. יש תמיכה בטרור יהודי שאסור שזה יהיה חלק מההתיישבות. שוב, אני חושב שזה מערער. בצדקה המוסרית של כל, ה, כל המוסד של, של התיישבות. ו, ו, ואני חושב שאיתמר בן גביר וכל המפלגה שלו מאוד אשמים בזה, וגם כן בצלאל סמוטריץ', ושוב, אם הם לא מגנים את זה ולא מבהירים בצורה הכי הכי ברורה בעולם שזה לא חלק מאיתנו, בצלאל סמוטריץ' בא ואומר, כל האנשים שהתפרעו, אני כבר לא זוכר, יש כל כך הרבה אירועים שאני לא זוכר. לצערנו יש כל כן, כך הרבה. אז, אז, אז מה, הוא התנער מזה, הוא אמר, זה לא, מתנחל, זה, זה לא ההתנחלות, זה מי ש... מי ש אה, כפר ג'ית, כן? כמובן. אה, כן, ש, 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 שירדו, זה לא... אבל זה כן, זה כן. וגם ו... הסיפור ההוא של כפר ג'ית, למה האירוע הזה ראוי לגינוי, ואירועים שקרו מאז, בימים שחלפו מאז אותו אירוע ועד היום, כמעט לא שומעים עליהם, לא מדברים עליהם, בטח שלא זוכים לגינויים. ובעניין הזה אני רוצה לשאול אותך, נהוג לדבר על מפלגת הציונות הדתית, הדתית כמפלגה שלא מייצגת באמת את הציונות הדתית. שיש פער בין ההנהגה הפוליטית לבין הציבור בשטח. ולכן אני רוצה לשמוע, כשאתה מגיע עם הדעות שלך, עם העמדות המוסריות הברורות שלך, בתוך הקהילות שבהן אתה חי, בין אם זה בבית כנסת, בין אם זה, לא יודעת, בחינוך של הילדים שלך וכולי, מה התגובות שאתה מקבל? אתה מבין את השאלה עד כמה הפער הזה שמדברים עליו באמת נוכח ובאמת קיים. אני חושב, זה תלוי בשאלה. זה מאוד תלוי בשאלה. עסקת חטופים זה משהו אחד, וחוק הגיוס זה משהו אחר, ואלימות של מתנחלים זה משהו לגמרי אחר. אז אם נדבר על האלימות של המתנחלים, שם זה שוב בתפיסה, באמונה, אני חושב שזה דבר שמאוד מאוד... מתנגדים, והעובדה ששותקים, זה כתם מוסרי מאוד משמעותי שאנחנו חייבים לעשות. זה התקופה שצריכים לעשות חשבון נפש, תקופת השנה, אנחנו חייבים לעשות על זה חשבון נפש. אבל אני רוצה להגיד עוד, עוד משהו, ברשותך, לגבי, אם, אם נחזיר את זה לעסקת החטופים, שגם אם הציבור הציוני הדתי ברובו לא מסכים עם עסקת, לא בעד עסקת חטופים כיום, הייתי אומר, גם אם אני האדם היחיד בציבור, שזה לא נכון כמובן, אבל אם הייתי גם האדם היחיד בציבור הציוני, הדתי, שתומך בעסקת חטופים, אני חושב שהחברה כולה צריכה לשאול את עצמה, איך זה יכול להיות שהציבור הזה, כן, מה זה, 20 אחוז, אולי פחות, מהאוכלוסייה, לוקחת את המדינה, סליחה על הביטוי, כבן ערובה, בעסקת החטופים. זאת אומרת, אם מסתכלים על ה... איפה הליכוד? גם אם בטל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר לא מוכנים בשום פנים ואופן לקבל עסקת חטופים, איפה השרים של, בתוך הקואליציה, של הליכוד ושל יהדות התורה ושל ש"ס, שיעמדו, למה אין להם עמוד שדרה מוסרית לעמוד על הדבר ולדפוק על השולחן כמו שאיתמר בן גביר דופק על השולחן כדי לעלות להר הבית? אז זה בדיוק זה מחבר אותי לנקודה הבאה, כשאתה אומר שצריך לבחון כל uh, נושא... בפני עצמו, אני הראשונה להסכים איתך, אז אם נבחר נושא אחד, שהוא עניין המשיחיות. Okay. כשרואים איך מתבטאים, גם בן גביר, גם סמוטריץ', בצורה שאתה יודע, בין אם זה סביב אותה מלחמת גוג ומגוג, שיש כאלה שמחכים לה יותר ופחות מאחרים, וכל העניין המשיחי. תחבר את זה לתפיסות שלך ולמה שאתה רואה סביבך. אז כמו שפתחת, אני מגדיר את עצמי כמשיחי בלי להתנצל. אני, אני משיחי, מה, מה זאת אומרת להיות משיחי? אני חושב שזה דבר שהפך להיות עלבון, אבל זה, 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 זה חלק בסיסי מהיהדות, האמונה במשיח. האמונה שהעולם מתקדם למקום טוב יותר. אני חושב שבעיניי האמונה של המשיח זה, זה שמה. ההבדל, התהום, הפעור בין התפיסה המשיחית שלי, ואני חושב התפיסה המשיחית הקלאסית של הציונות הדתית, שלדעתי עדיין רוב הציבור הציוני הדתי מסכים איתו, זה שאני אני גדלתי בתוך הציונות הדתית, והתפיסה האמונית היא שאנחנו בשלב של גאולה שחייבת להתקדם, רק מתקדמת בצורה טבעית. זאת אומרת, אנחנו לא סומכים על ניסים, אנחנו לא אומרים, אנחנו נצא למלחמה ואלוהים יעזור לנו כי זה מה שאלוהים רוצה. אנחנו לגמרי מתקדמים בצורה, מה שנקרא, בעיטה, בקימה קימה, קימה, לאט לאט, בצורה פרגמטית. וההבדל העצום בין הכלכלת בחוקותיי תלכו של, של בצלאל סמוטשיץ' מצד אחד, אני מסכים עם זה, אני מסכים עם הדבר הזה ברמה העקרונית, אבל לא באופן מגי, לא באופן שאנחנו יכולים לעשות מה שבא לנו, כמו שאני, כשיש לי מחלה, אז אני לא אומר, אוקיי, האם אני אדם צדיק או לא, אני הולך לרופא, ככה כל העולם הזה של הציונות הדתית, אנשים שעובדים, אנשים שמתפרנסים, אנשים, ש... אנשים שהולכים לצבא. כן? זו לא תפיסה שאומרת שאנחנו נשב ונלמד או נעשה מצוות ואלוהים עוזר. זה לא התפיסה של הציונות הדתית הפרגמטית, המשיחית, אבל הפרגמטית. אבל הכל הדומיננטי היום בתוך הציונות הדתית, אפרופו באמת, אתה מדבר על המשקל הזה בין גורמי המקצוע והידע הארצי לבין האמונות הרוחניות ה... גבוהות יותר, אולי נגיד את זה כך, וכשרואים את רבני הארץ הטובה מוציאים הצהרה שבה הם בעצם מערערים על הסמכות של הגופים הביטחוניים, ומתארים איזושהי תמונה לפיה הם יודעים יותר טוב לאן יימשך המצב הביטחוני. לפי הדברים שאתה אומר, זה לא מקומם להתבטא כך בכלל. אני חושב שזה לא מקומם להתבטא כך, אני חושב שבהלכה תמיד... כשרוצים לברר את המציאות, לא הולכים לרבנים לברר את המציאות. הרבנים לא בהכרח, הרבנים אמורים ללכת לגורמי המקצוע. עכשיו, אני מבין שיש משבר אימון בצבא ובאמן. ובש... שגם בסדר, כולם ו... חווים אותו. כן, בסדר, אבל יש גם כן משבר אמון בה... בהנהגה הפוליטית והמדינית וגם כן הרבנית. אז לבוא ולהגיד, אנחנו לא סומכים עליהם, אבל מה שאנחנו אומרים זה הדבר, אז, אז לא, אי אפשר, אי אפשר להגיד את זה. כמו שאנחנו גם כן... השחרור של חטופים שקורה וכל מיני הצלחות שאנחנו מאוד מאוד שמחים בהן, הם גם כן באים מתוך הצלחות של גופי המודיעין וגם של צה"ל. הערעור הזה באימון ובמקום של צה"ל, זה גם כן דבר שהוא מאוד מאוד מדאיג ולא... לא אפיין את הציונות הדתית אף פעם. הציונות הדתית תמיד הייתה ממלכתית, תמיד ניסתה ל... זה, זה, זה אחד מהנקודות בתעודות הזהות של הציונות הדתית, זה תמיכה ב, במדינה, וחלק מזה זה תמיכה במוסדות המדינה. ו, כן. ו, והערעור באימון הזה זה דבר נורא. כן, זה מה שנקרא תהליכים שאפשר להגיד שהם מטרידים. בואו נדבר רגע על ארגון ינשוף, שאתה אה, הקמת ארגון שבעצם עוסק אה, בייצוא נשק, השם ינשוף עומד אה, עבור ייצוג, ייצוא נשק, שקיפות ופיקוח. תסביר מה אתם עושים וגם איך הגעת דווקא לתחום הזה. אז המטרה של ינשוף היא מאוד מאוד פשוטה. זה מתחבר לשאלות של, של מוסר, אבל במקום שאני חושב שכל אזרח ישראלי, ימין, שמאל, דתי, חלוני, לא משנה, יכול ו... ודי מסכים עם זה. כי ינשוף באה ואומרת, אנחנו כמדינת ישראל חייבים לשים קו אדום מוסרי, מי יקבל נשק מאיתנו. יש שימוש לגיטימי בנשק. אני לא פציפי, אני משיחי. זאת אומרת, כן, יש מלחמות בעולם. יש, יש מלחמות, עדיין, שוב, זה חלק מלהיות משיחי פרגמטי, זה להבין שאני עוד לא במצב הזה ש שאפשר להיפטר מה, מהנשק. אבל יש גבולות מוסריות איך משתמשים בנשק. ולמכור נשק למדינות שעושות רצח עם, ממש, שעושות טיהור אתני, ממש, שאנחנו נהיה מי שיספק נשק, זה בעיניי, זו ה... המעילה הכי גדולה, זה הבגידה הכי גדולה בכל התפיסה של אור לגויים, של עם סגולה, של מה אנחנו אמורים להיות בעולם הזה, זה דבר נוראי. אנחנו, בעצם אני ואת, קמים כל בוקר, ואנחנו שותפים לפשעים האלה. ומה שיותר גרוע זה שהרבה אנשים פשוט לא יודעים. אתה יודע, כשאני רואה את השם ינשוף, אני לא יכולה שלא לחשוב על זה ש... ינשוף, יש איזה דימוי, משהו שער בלילה, ער למשהו שבאמת אחרים לא מודעים אליו ולא רואים אותו. אתה מרגיש את ההפתעה הזאת מהציבור כשהוא מגלה? לאן אנחנו מייצאים נשק? קודם כל, אני, אני מאוד מאוד הופתעתי. אני, אני הגעתי לכאן, עליתי ארצה מתוך אידיאלים ציוניים של הציונות הדתית, ובאתי לחנך להיות חלק מהפרויקט הציוני, ואחרי כמה שנים פתאום אני מגלה את הדבר הזה שאף פעם לא, לא שמעתי עליו, ואני מאוד מאוד הזדעזעתי והופתעתי. ואני מוצא בשנים שאני עוסק במאבק הזה, Uh, הציבור מתחלק לחצי, יש אנשים שלא היה להם מושג בכלל ויש אנשים שאומרים כן כמובן ברור האחיין שלי האח שלי אני את זה uh, הלכו לאמן כוחות בכל מיני מדינות באפריקה uh, עובדים בתעשיות כאלה ואחרות וכן אנחנו מוכרים לאזרבייז'ן אנחנו מוכרים uh, לחוף השנהב לקונגו וכולי וכולי אז, אז, אז יש בהחלט יש המון המון שמושקע להשתיק את זה, וגם כשזה פתאום קצת אה, עולה ואנשים יש להם מודעות, מהר מאוד אה, מש, כן. משתקים את זה, וזה דבר בעיניי מאוד מאוד אופטימי. כי אני חושב שיש איזו הבנה שאם אזרחי מדינת ישראל יבינו כמה אנחנו שותפים לדברים האלה, זה דבר שאנשים לא, לא מסכימים איתו, זה לא יושב לנו טוב, זה לא מה שאנחנו רוצים להיות בעולם. וזו המטרה המאוד פשוטה שלי, אני שוב, לא שהאו"ם יקבע לנו את המדיניות, ולא, שאנחנו נקבע לעצמנו, מתוכנו ולכן... המדיניות המוסרית, אבל לא רק okay. ש... לא הכל אינטרסים, אנחנו יכולים להרוויח מזה כסף טוב, גם כשמוכרים למדינות שהן... מתוקנות. אנחנו לא צריכים ללכת כן. לכל מיני רוצחים ולהרוויח שם כסף. אז אפרופו מודעות וידע, תן לנו ככה לסיכום, מי שרוצה להבין לאן המדינה מייצאת נשקים, איפה אתה מפנה אותו לקרוא. אפשר להגיע בעיקר לאתר שלנו בינשוף, ינשוף.org, y a n s h או אוף, ינשוף עם שני או כמו העיניים האלה. נקודה ולהסתכל שם, לעקוב אחרינו בפייסבוק, טוויטר, בכל הרשתות, להבין את זה, ולהפוך להיות חלק מהתיקון. כי אני חושב שזה דבר, שוב, זו שאלה זה. מוסרית, מהותית, בסיסית, של ברוך. מי אנחנו בעולם. כולם יכולים להסכים עם זה, ואנחנו חייבים לתקן גם את זה. הרב אבידן פרידמן, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. תודה גם לכם, הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם, מקבלי ההחלטות, תחזירו את החטופות והחטופים הביתה, עכשיו.